I'm Ayelet, Micha's daughter. I wanted to let you know he passed away. אמא, מי זה האיש הזה? סתם. קולגה של אבא. שלעת, זה היה נחמד אם היית מראה פה את הפרצוף שלך גם לפני שהמצב של אבא ככה יידרדר. בשביל מה? בשביל מה? אולי בשביל אמא? מצב לא שיטה. למה, לדעת אם אבא שלך היה אקטיבי או פסיבי? מה נכנס לך צ'וק לראש? מה? אין לו מה לעשות בקבר. בטח לא בשלושים ובטח לא כשכולנו שם.